פרופטק זה החיבור בין פרופרטיז וטכנולוגיז, נכסים ונדלן. כל החיבור בין נדלן, חדשנות, נכסים, אם זה ערים חכמות, בתים חכמים, ניהול נכסים, טכנולוגיות בנייה חדשניות והשקעות בנדלן. במרכז דימרי לנדלן הקמנו את חממת הפרופטק הראשונה בישראל. בכל סמסטר יש לנו קרוב ל-30 סטודנטים ומשתתפים שלוקחים אתגרים אמיתיים של חברות הנדלן מהתעשייה ופותרים אותם בדרכים חדשניות וטכנולוגיות. מדובר בענף שבשנים האחרונות הושקעו בו עשרות רבות של מיליארדי דולרים. משקיעים הן מתחום הטכנולוגיה והן מתחום הנדלן מחפשים השקעות בתחום הזה, מבינים שזה העתיד. זה הדבר הבא שמשנה את פני ענף הנדלן ואת פני העולם. הסטודנטים מקבלים תכנים מעולם היזמות ומעולם הנדלן, מלווים על ידי מנטורים בכירים מהתעשייה, מה שמאפשר להם לייצר את הבסיס לסטארט-אפ או מיזם חדשני בתחום הנדלן. Airbnb, WeWork, Compass הם רק חלק מהדוגמאות החמות בתחום. מוזמנים להצטרף למהפכה הבאה בעולם הנדלן והטכנולוגיה.